עכשיו. תן לה קצת. תראי. תשע. בובי. את יודעת שיש ילדים שאבא הולך למילואים, אז הם לא רוצים לדבר איתם, שהם נעלמו להם. כן, הנה היא עכשיו. הנה. מי אתה? תגידי לו. מי אתה? אבא? אבא? איפה אבא? מה זה? תקשיבי, אל תתני לה לאכול קרוב למגשים מגיע לגן. היא לא אכלה היום. בגלל זה אכלה יפה? סלט ירקות היא אכלה, עגבניות מלפפונים. אז מה את אומרת? מה, כשהיא תתעורר לא לתת לה אוכל? מתי היא מתעוררת? היא מתעוררת שבע, שבע וחצי. לא, שבע וחצי תתני לה, אבל קרוב לזה שהיא מגיעה לגן. ציפור. כי זה ערב אבל. כן מאוד, היא מכורה לזה. גם אני הייתי מכורה לזה ברמות שהייתי על. נדנד! אלון. סווינג סווינג. נדנד. נעלה, מה? רוצה לרדת? רוצה לשמה? למדת שם? בואי.